ערב אחרון של חנוכה עוזב אותנו הרב דרוקמן. בהחלט, אני חושב שגם ערב האחרון זה סיוע של החג שאנחנו הולכים בשיטת בית הלל, מוסיף והולך. הרב דרוקמן דיבר הרבה על התפיסה של בית הלל, שמאמינה בזה שהוספת אור היא דוחה את החושך, וכשרוצים להילחם ברע אז צריך פשוט להגביר את האור. כמו שמכירים כולם את המשפט, מעט מן האור דוחה הרבה מן החושך, אז אני חושב שזה הרבה מהחיים שלו, מסמל הרבה מהעשייה שלו, גם בדיבור שלו, גם כשהוא התנגד לדברים, הוא עדיף לדבר על החיוב ולא על השלילה, עדיף לדבר על האלטרנטיבות החיוביות ולא לדבר שרה באנשים, אפילו בתוך המערכת הפוליטית, ובן אדם שחי 15 שנה היה חבר כנסת, והצליח באמת להגביר את האור בכל מקום, זה באמת אחת מהתכונות, אני חושב, מאוד מיוחדות של הרב. כן, ולך יש אין ספור שעות שיחה איתו, חיברת את הביוגרפיה שלו. איזה איש פגשת? תראי, בואי נתחיל במקום שאני נמצא במרכז שפירה. אני גדלתי פה עד גיל 10 בשכנות כמעט 4-5 בתים מרחק מהרב דרוקמן, וכבר בתור ילד הדמות הזאת כל הזמן הייתה ברקע. כדמות מסורה לכלל ולציבור, בבית שהוא ואשתו שרה, תיבדל לחיים ארוכים, הקימו בית צנוע, פתוח לרווחה בכל שעות היממה לכל אדם, ממש כמה מרחק מאות מטרים מכאן. ומה שקורה פה עכשיו, פשוט זה הדבר הכי טבעי, אני חושב, שציבור כל כך גדול של אלפים שמתנקז לכאן, כי באמת הדמות של הרב דרוקמן זה דמות גם ציבורית, אבל גם אבהית מאוד, עם יחס מאוד אבהי לתלמידים שלו, לחניכים בבני עקיבא, בכלל לאנשים שבאו איתו באיזשהו מגע. וזה האדם שפוגשים, האדם שפוגשים, זה לא אדם ממודר שצריך לעבור כל מיני שמשים ועוזרים כדי להיכנס אליו, זה אדם שהטלפון שלו זמין, ואם הוא לא עונה לך כי הוא עסוק, אז הוא חוזר אליך תמיד. וזה מדהים, גם כשהוא, ואם הוא חוזר בעיכוב, אז הוא מתנצל שהוא חזר בעיכוב, כאילו, זאת אומרת, ככה לכל אדם. גם זה יכול להיות תלמיד ישיבה, וזה יכול להיות קומונרית בבני עקיבא, וזה יכול להיות שר בממשלת ישראל, ולשבת איתו בחדר הלימוד שלו עם כל הספרים מסביב, ורק לחוות את האנשים, את סוג האנשים שבאים אליו בבוקר אחד, זה כבר מלמד המון על האדם. זה מעברים חדים כאלה, זה יכול להיות, כמו שאמרתי, דמות בחירה בצהל או במשטרה או בממשלה, ושעה אחר כך זה יכול להיות תלמידים של גן או בית ספר או ישיבה או חניכים בבני עקיבא, וכולם יתקבלו במאור פנים ובאמת בהערת פנים גדולה וחביבות. זה האיש, וזה מסביר רק קצת ממה שקורה פה עכשיו. כן, יש אולי נחמה פרוטה בעובדה שהצלחתם לחגוג לו יום הולדת 90 מול כל חניכי בני עקיבא? כן, תראה, האירוע הזה גם, זה היה ברור לכולנו, כמי שהיה חלק מההפקה של, והתוכן של האירוע, שהאירוע הזה לא יכול להיות יותר מדי אישי. זה חייב להיות אירוע שעוסקים בו בציבוריות, בכלל ישראל, עם מסרים, עם ערכים, כי אצל הרב דרוקמן יום הולדת אישי, זה לא העניין, הוא אמר את זה, כן, בקטע שפורסם אחרי זה וזכה להרבה תעודה. היום הולדת שלי זה לא מה שחשוב, אני לא חי בשביל שיחקגו לי יום הולדת. אני חי בשביל לעשות טוב לעם ישראל, ואם האירוע הזה יש בו תרומה לכלל, אז בסדר, אז תעשו אותו. וזה מה שניסינו לעשות בערב הזה, ואני חושב שזה היה קל במקרה של הרב דרוקמן, כי החיים שלו היו שזורים כל כך בציבוריות הישראלית, לא רק המגזרית. ציבוריות ישראלית, זה באמת, זה הצבא, וזה המדינה, והפוליטיקה, וההתיישבות, והעולים, והגרים, וחינוך, כמובן מעל הכל, אני חושב ש... מעל הכל הוא היה מחנך, וזה הדבר אולי הכי משמעותי שאני חושב הוא היה רוצה, כך הוא אמר גם ברעיונות שיזכרו אותו, מעל הכל מחנך. וכל זה בא לידי ביטוי באותו ערב מרגש, ואני באמת, אני לא יודע אם להגיד סומר, אבל אני אומר, זה באמת יצא ככה, טוב שהספקנו לעשות את האירוע הזה, בסך הכל לפני פחות מחודש, בג' כסלו עשינו אותו. כן. הספקת לדבר עם הרב בשבועות האחרונים לחייו? כן, היה לי מנהג להתקשר לרב, גם לברך אותו כמובן בפסח ובראש השנה, אבל גם ביום הולדת שלו, בתאריך האמיתי, מה שנקרא לו, בתאריך שחגגנו, תזיין חשבן, זה היום הולדת של הרב. אז תמיד, כל שנה התקשרתי אליו בשנים האחרונות, זה שיחה ככה קצרה ולבבית, והתעדכנתי כל הזמן מרחוק, וכמובן שבאותו ערב בבנייני האומה נפגשנו
נפגשנו כמה פעמים, בגלל שלפני הערב, זה גם מסמל את הרב דרוקמן, עוד לפני האירוע היה מליאה של בני עקיבא. הרב דרוקמן הוא 70 שנה, זה בלתי נתפס, 70 שנה חבר מליאת בני עקיבא. מגיל 20 עד גיל 90, ואני לא יודע אם היה מישהו ש... זאת אומרת, יכל להיות באינטנסיביות כזאת. כל ישיבת מליאה מעורב תמיד, וממש שעה לפני האירוע של ה-90 היה ישיבת מליאה. שבחרו שם לשבט החדש של בני עקיבא, וכמובן שהרב דרוקמן נמצא, וכמובן שהוא פעיל ומדבר ומתערב, וגם באירועים האלה תמיד היה לו גם הומור. אז אני חושב שזה הערב כאילו מאוד מאוד שתמצאת את האישיות שלו, את המעברים החדים שלו מהציבוריות הגדולה לחניך הקטן ולמדריך בבני עקיבא. כן, אלישיב רייכנר, תודה רבה לך על הרעיון הזה.